אבל איבדה זה כבר ברדק אחד גדול, אז אני אתחיל מלדבר על הוורלורדס באפריקה, כי אני יותר אוהב את הקייס הזה. איך נראו החיים בגן עדן? למה טוב לנו, לאדם ולחברה, שהמוסר יגיע מאלוהים ולא מהאינדיבידואל? למה שם האמת הוא האיזון הנכון בכוח המשטרה לזכויות האזרחים? שימו לב שהשפה התיאורית שלי והשפה התיאורית של רובוט הם כמו סינית בעברית, הם לא דומות בכלל. יש פה עבירה פלילית, וואנס יש פה עבירה פלילית, השאלה היא רק איך לשפוט. יכול להיות שזה לא כזה גרוע, אבל קומוניזם. אני חושב במונחים של מה אם זה ילדה עם תיק. ה-AI חושב במונחים של מה אם זה אובייקט שהוא 72% ילדה, 18% ילד, 1.5% טרוריסט, 0.5% טן. Jack it up.